אם יש גיבורים במלחמה הקצרה הזו, אלו אנשים כמו יהלום הזכות, מאופקים. עד לפני כמה חודשים היא עוד שימשה כחשמלאית מטוסים בחיל האוויר. אם הייתה נשארת בצבא, הייתה בוודאי מסייעת בהכנות של התקיפות של צהל. אבל המלחמה הזאת זימנה לה תפקיד אחר. עם ההזעקה הראשונה הפכה יהלומה לקצינת התש של העיר אופקים כולה, עיר מוקת אבטלה וטילים. יהלום, הכתבה של יגאל מוסקו. אז חבריא, שלום, ברוכים הבאים לאופקים. מודים לכם מקרב לב, לאלה שלום מאופקים. תודה רבה מקרב לב. אנחנו בעיקרון לא הסכמנו לקבל עזרה מבחוץ. מה העניינים, דניאל? הייתה נפילה? הייתה נפילה, אבל לא הייתה נפילה. אל תדאג, ביי. מי ששואל זה היה כיפת ברזל, זה בסדר. תשרי למוקד. בוא נוציא את הצוותים, עברו, וביטוח עשו להם? אוקיי. מי אתם? אהלן, אתם מה? מי אתם, סליחה? אתם סטודנטים של... לא ברור כיצד דווקא האישה הקטנה והתזזיתית הזאת מונתה להיות המרגיעה הראשית של עיר שלמה. אלי, אתה תשב, תחכה רגע, תשתה מים, וישראל יבדוק מה עם המתנדב שמתלווה אליך. אוקיי, כי אתה פספסת פרק זמן שהיינו פה במקלט, ובפרק זמן הזה התנתקנו. יהלום הזכות ירכז את החוסן של אופקים. רגע, רגע. מה לחוסן ולאופקים? בימים כתיקונם זו העיר החלשה בדרום. 24,000 תושבים, שליש מהם מטופלים ברשויות הרווחה. אבל אחרי שבוע כאוטי של אזעקות ונפילות, יהלומה ראתה את האור. אנחנו פשוט עשינו פה היסטוריה, כי אנשים מהמושבים באים לקבל שירות פה, שזה אופקים, אתם מבינים? זה אופקים אחרת. רזויה, מה קורה? היי, מה שלומך? יהלומה התחילה את העסק בהתנדבות, ובנתה מפלצת חוסן שמתאימה לעיר גדולה וחזקה. היא גייסה את המחלקות לעבודה סוציאלית ממכללת ספיר ומכללת תל חי, וחיברה אותן לצוות מובחר של מתנדבים מאופקים. עמותת נטל נותנת את הליווי המקצועי שאורז את כל המנגנון. המטרה הראשית היא לאתר ולטפל באנשים במצבי דחק, ומה שיפה בזה, שליהלומה אין שום השכלה בעניין. היא בכלל חשמלאית מטוסים. להיות טכנאי בחיל האוויר זה שילוב של צוות ומכונות. אתה פשוט מכניס חיים למטוסים. אמיתי. עזבתי רק לפני כמה חודשים. התגעגעת לאקשן במבצעים? פה יש יותר אקשן. פה אני ממש בשטח אש. יש לכם מקלט בפנים? בואו נראה. למי מחכים שינקה פה? מי? לעירייה. אז איך? לעירייה? למה? זה שלך. זה לא שלי, זה לא של העירייה, זה שלך. קצת לפני, מנקים, הנה, כמו שעשיתם פה, את יודעת, כל מיני הפעלות כאלה, בשבילכם, זה שלכם. ובחוץ, העיתונים, חס וחלילה, רסיס נופל או משהו כזה, הכל נשרף לכם פה. תגני על הילדים שלך. את מבינה, במקום לחכות שיבואו לעשות לי, תגני, אני עושה בשביל עצמי. את מבינה? כי במה... בן אדם אחד, מתוך 18 דיירים. אבל תקשיבי, זה עיתונים, אני אנקה. אני מוכנה עכשיו, בואי נרים את זה. חבל שלא רק לפני זה. בואו, ילד, כל אחד ייקח משהו, בואו נזרוק את זה לפח. קדימה, מי שאוסף הכי הרבה, אני אומרת לכם, אתם מקבלים פרסים. איזה פשוט זה, אימא, איזה פשוט. איזה פשוט, תראי. כשנשמעת אזעקה בתל אביב, אנשים בחוץ נשכבים על הקרקע, או במקרה הטוב מוצאים חדר מדרגות. באופקים פועלים בנוהל בית פתוח. יש לך את זה שם, אני מקווה. ואתם פה מהבית הזה? את גרה פה? אה, נכנסת איתנו מבחוץ? כן, היא הייתה בחוץ. איזה כיבורת, איך קוראים בחוץ, נכון? גם אתה מבחוץ, נכון? רגע, אז מי פה מהבית בכלל? אני. רק אתה? אני אומרת בן הבית. זה שנשאר בחוץ, הוא מהבית. הוא מארח טוב. את מבקרת ככה בהרבה בתים? כן. המון. המון, אני נוגעת בהם. לאיזה בית נכנסת? אנחנו נגיע. יודית, איפה אתם נכנסתם? זה מסוכן. זה לא סוכן.
כשפרץ עמוד ענן, חלק גדול מהמקלטים באופקים היו מנותקים מחשמל, כי התושבים לא משלמים ועד בית. מקלטים אחרים הפכו למחסנים פרטיים של שכנים שתלטנים. המקלטים היחידים שמתוחזקים היטב הם אלה שמשמשים כל השנה כבתי כנסת. שאנחנו מתחילים לדבר שפה אחרת, ואופקים תשתנה, כי השפה היא זו שתשנה את המציאות שלנו. כל זמן שאנחנו נתבכיין, אנחנו נחזור אחורה. לא, לא פתאום, חסוכים, קפיצה קטנה לצהריים בבית. הילדה חזרה מהצבא, וגם האזעקה חזרה. וואי, באתי בזמן. אמרתי לך לא לבוא. אמרתי לך לא לבוא. בדיוק לאקסן. בואי, צביקה, אתה תמיד אומר לי ללכת למקום מוגן. לא, צביקה, בוא. פז, איפה את? בואי. צביקה גרינגולד מרגיש מושפל לרדת למקלט. באתוס הגבורה הישראלי הוא יזכר תמיד ככוח צביקה. הטנקיסט הבודד שבלילה הראשון של מלחמת יום כיפור רצח חטיבת שריון סורי. היום הוא ראש העיר הממונה של אופקים. מה הוא עושה במקלט המשפחתי של יהלומה? מיום רביעי בעצם אני פה. 24 שעות ביממה. מתקלח, אוכל, ישן, מחליף גרביים, תחתונים, הכל פה. איפה אתה ישן? בקומה למעלה, בחדר של פז ונראה. בחדר של פז. חיילת, נו, עכשיו היא חזרה. היא חזרה, לא אכפת לי שתישן שם גם. בית הקבע שלו הוא במצפה בגליל, אבל הוא רצה להיות העמרה מצנה של אופקים. זה היה אחרי שהעירייה פוזרה עקב אי סדרים, ואחרי שהשניים שמונו לפניו ברחו. גרינגולד, המחוספה, שורד כאן 4 שנים, אבל אוכל הרבה חצץ. אני לא מהדנ"א של המקום הזה. באחד האירועים שככה קצת תימו עליי, או ניסו ללחוץ עליי, אמרו לי, בוא נה, אתה עלף לאף צפוני לבן, יש לך זה אדום, ועלו לבן, ואתה לא, מה אתה רוצה פה? זה דבר אחד. מה זה אימו עליך? יש פה אנשים עם אינטרסים. אני עובד ישר. כתוצאה מזה, בלי להרגיש אפילו, ניתקתי פה כמה אנשים מכל מיני מקורות, מכל מיני פתמות, מכל מיני מקורות. וזה מרגיז אותם. קיי! קיי! היום! ארבעים אחוז מהתושבים עזבו את אופקים השבוע. הרוסים האלה הם בין ה-60% שלא הייתה להם ברירה, אבל הם גם לא זקוקים להרצאות על חוסן קהילתי ועל לקיחת אחריות. נו, אנחנו עושים ככה. וקשה להיות צפופים ככה כל היום יחד? בטח קצת קשה. עולים על העצבים אחד אחד? לא, לא, לא. לא? זה לא. לא היו מריבות? חברים. בכל המקלטים עוברים ישראלים טובים שבאו בהתנדבות להקל קצת. את התורמים שהתקשרו מכל הארץ והציעו לשלוח אוכל, יהלומה דחתה. נותנים אוכל למי שבאמת רעב. ואנשים, המלחמה לא עושה אנשים רעבים. היא עושה קצת פחד, היא עושה חששות, כן. המצב משוגע. המצב, אנחנו עדיין נורמליים אבל, כן? המצב משוגע. מישהו סיפר לי למשל היום, הוא אמר לי בוא נתקשר לתנובה ונבקש שיביאו לנו... שוקו. כן. אבל הנה, המכולת פה. למה שהוא לא ירוויח? לא, אני, כאילו, חסר לי כסף. רגע, אגרד.
גמר לי את הכסף. כנס, כנס, ישראל, כנס! כל הזמן יש סיפור. אה, אתם מכירות? לא. לא, בכלל לא. יש לי סטייה כזאת. בוא אני אעשה לכם רייקי, בוא. תיכנס עוד אני. אני את רוצה רייקה. כן? כן. יפה. רגע, תראה, תנשמי עמוק. לא, מספיק לך, תנשמי רגיל. תעצמי עיניים. כל משבר הוא הזדמנות לצמיחה, כל מלחמה מצמיחה גיבורים חדשים. בלילה שהתחילו השמועות על הפסקת אש קרובה, תהינו לאן תנותב האנרגיה של הגיבורה המקומית. היא לא דהרה על טנק ולא קפצה על רימון, אבל חרשה את העיר שלה עד שקרעה את הנעליים, ואמרה לכולם, תתעוררו, אנחנו לא מסכנים. כן, אנחנו מאופקים. מה הדבר הראשון שאת עושה כשנכנסת להפסקת אש? מנתקת את הטלפון. פשוט מנתקת אותו, ואולי הולכת לישון. יאללה, סבבה, בוא נלך. כבר מספק. כן, אם אפשר לעשות רייקי לכל המזרח התיכון. תחזית מזג האוויר, אלעד זוהר. תחזית בחסות